לא יודע כמה אתם יכולים לקחת אותי ברצינות עם הפילטר הזה, אבל אני עדיין קצת לומה, אז ככה דווקא מוציא אותי בסדר. וגם נענה ככה לאנשים הלא רציניים שמורחים את הכניסה שלהם לתחום ההשקעות בטענה שהם לא רוצים להיכנס עכשיו כי השוק לדעתם יקר, כי הוא עלה הרבה. דרך אגב, זה בדיוק אותם אנשים שאמרו שהם לא נכנסים ב-2022 כי השוק ירד הרבה והם רוצים לחכות שהירידות ייבלמו. תמיד יש סיפור אחר ותמיד יש תירוץ אחר. ושוב, הגישה היא לא נכונה, הסתכלות לטווח קצר. האם אני יכול להרוויח פי 2 בעוד שנה? לא. זה משחק מאוד מאוד ארוך. אין לנו מושג מה יקרה בעוד חודש, שנה או אפילו שנתיים. זה יכול להיות שנתיים מאוד מאוד קשות. לא חושב, אבל זה יכול להיות. תנסו להסתכל 20 שנה קדימה. איפה אז השוק יהיה? איפה אז החברות המובילות יהיו? ובכל מצב בשוק, דרך אגב, תמיד יש הזדמנויות. פשוט צריך לדעת לחפש. נכון שיש מצבים שבהם זה טיפה יותר קשה, אבל אף פעם לא מאוחר להיכנס למשחק הזה שנקרא השקעות. אחלה פילטר.